יש לנו עוד עבודה מיוחדת, אנחנו נותנים מענה לבית חולים סורוקה. מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מניפים שתי גנרטורים של חברת שמרלינג, שאמורים לשמש את הפגייה של סורוקה. אני מניח שכולם יודעים שפגייה זה נושא מאוד רגיש, במקרה של חלילה הפסקת חשמל, מכל סיבה כזו או אחרת, הפסקת חשמל או איזשהו מקרה חירום אחר, במיוחד בתקופה שאנחנו נמצאים בה כרגע. אז מה שהגנרטורים האלה בעצם אמורים לעשות, הם אמורים לשמש כמקור אנרגיה חלופי, במקרה של הפסקת חשמל או כל סיבה אחרת שהחשמל בעצם לעבוד. אז קודם כל אנחנו שמחים להיות חלק בפרויקט הזה, שהוא מאוד חשוב. כמובן הצלת חיים אין משהו יותר חשוב מזה. אנחנו עובדים עם המנוף 500 שלנו. זהו, סיימנו את הפרויקט, הגנרטורים במקום. תודה לחברת שמרלינג, תודה לבית חולים סורוקה, שיהיה לנו סוף שבוע נעים.